שלום, שמי עופר ולדמן ואני ממוסקת קוסמטיקה טבעית. אני מוסקת קוסמטיקה טבעית, עסק קטן, בייבי, חמוד, חזון שאני רוצה להצמיח ולהביא לעולם דרכו הרבה טוב. ובחרתי שעדית תעזור לי בזה, עדית בן פורת, האחת והיחידה, שהיא מקסימה, רגישה, חכמה, מצחיקה, לא נותנת לסבן בשום פנים ואופן, ככה מקשיבה בשקט בשקט לכל הסיפור הארוך שיש לך לספר, ובסוף שמה לך את המראה מול, אפילו היא לא צריכה להגיד כלום, אתה מסתכל ויודע לבד איפה עשית ואיפה לא עשית. היא שמה אותי על הדרך, גם מבחינת החזון והחשיבה וגם מבחינת העשייה, ואני מודה לה מאוד על זה, גם על חוויה מדהימה וגם על התקדמות.